שלום, ברוכים הבאים לעוד תוכנית של חוזרים הביתה, התוכנית הזו שמנסה להסביר לכם על כל מיני אספקטים שונים, למה זה בסדר לעלות ואיפה יש עזרה ואיך אפשר להסתדר ועל כל הקשיים שעולים לכם, אנחנו מנסים לעזור לכם ולפתור לכם. אני עדן הראל והיום אנחנו נשוחח על בחירת קהילה בישראל. איך בעצם מחליטים איפה לגור? אחד אומר, רגע, אולי נלך לגור איפה שיש רק ישראלים, אחד אחר אומר, לא, בוא נלך לגור איפה שיש רק אנשים כמונו מהמדינה שאנחנו מגיעים. אז אנחנו נשוחח עם כמה עולים שבנו קהילות יחד, וגם אנחנו נשמע טיפים על בחירת הקהילה הנכונה. נמצא איתי כאן היום אלי ביאליק, יועץ קהילות של נפש בנפש. שלום אלי, קודם כל, מה זה אומר יועץ קהילות? אני מאוד אוהבת את הרעיון הזה. תודה רבה. יועץ קהילות זה מישהו שעוזר לעולים לדעת איפה כדאי לבחון אפשרות להשתקע בארץ. יש לנו עולים שהיו פה הרבה, ויש להם כיוון, ויש לנו הרבה עולים שביקרו מספר פעמים כתיירים, אבל אף פעם לא חשבו על ישראל כמקום לגור, ואנחנו עוזרים להם לבחון מקומות לגור. מדהים. ואתה עולה בעצמך? כן, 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 שומעים. שומעים קצת. כן. היו כבר קשים יותר פה היום. מאיפה אתה? אני גדלתי בניו ג'רזי, בעיירה קטנה בשם ברדלי ביץ', על החוף. עליתי לפני 25 שנה, התנדבתי לצהל, עליתי לקיבוץ בצפון, מעלה גלבוע, ואני גר 22 שנה ברמת בית שמש. וואו. וואו. אז בעצם, כשמישהו מתקשר אליך ואומר, תשמע, אנחנו משפחה, ילדים, מה בעצם, איך אתה יודע איך לכוון אותם בכלל? זה לפי הרצונות שלהם או לפי מה שאתה חושב שהמקום שהם הגיעו ממנו? אוקיי, אז קודם כל, הרבה פעמים העולים כבר באים עם איזשהו רעיון שהם דיברו עם חברים או יש להם משפחה בארץ, אבל אנחנו עושים אבחון צרכים. אנחנו שואלים אותם האם הם מעדיפים לגור במקום עירוני או יותר כפרי, האם הם רוצים לגור במקום איפה שיש הרבה דוברי אנגלית, קצת דוברי אנגלית, מספיק דוברי אנגלית בשביל הנוחיות שלהם. יש כאלה שרוצים בלי דוברי אנגלית? כאילו, לא, תזרוק אותי למים, תן לי לשחות. יש גם כאלה. וואו. אני הייתי אחד כאלה. כן? כן. למה בכלל החלטת לעלות? את רוצה את האמת? רק את האמת. חיפשתי שידוך. יפה. עבדתי. למה בניו ג'רזי לא יכול למצוא שידוך? רציתי מישהי בארץ, רציתי לגור בארץ, ואז כשיצאתי עם בנות, אף אחד לא רצה לעלות. אז אחרי זמן מה אמרתי, אוקיי, יאללה, באים לארץ ומוצאים קלה. והתחתנת עם ישראלית? ישראלית, כן. לא אמריקאית, לא עולה, לא כלום. ישראלית ממוצא מרוקאית. וואי, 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 אתה אוכל טוב. יפה מאוד, התחתנת טוב, אני מרוקאית, אני מאשרת את זה. זה היה החתונה הכי טובה. ואיך הגעת לנפש בנפש? בעצם תמיד רציתי לעזור לאנשים. אז הייתי תמיד במגזר השלישי, מאז שהגעתי לארץ. ובנפש בנפש, אני רואה יש הרבה משמעות לעזור לאנשים, לעבור את הדברים שאני עברתי, אבל בצורה קצת יותר עדינה. ויש הבדלים משמעותיים בין, נגיד, אני יודעת שיש גם קהילות בחו"ל, יש קהילות יהודיות בחו"ל בכל מיני מקומות. יש הבדל בין קהילות שם לבין קהילות כאן? מאוד. כן? כן, כן. קודם כל, הנושא של קהילה היא שונה. פה יש לנו חברה יהודית. שם הקהילה זה מה שמאפיין אותם, שבעצם הזהות האישית שלהם מאוד מאוד קשורה לחיי קהילה. זאת אומרת, בית כנסת, מתנס, דברים מסביב לזהות היהודית שלהם. ופה בארץ יש לנו את זה בצורה שונה מאוד. כי הזהות היהודית אין מה לשמור, אנחנו יהודים כולן. לגמרי. וזה הרבה מה שהעולים מחפשים כשמגיעים לארץ, להתחבר טיפה לסגנון הקהילתיות שיש להם בחוץ לארץ. וגם כן, אין להם לרוב משפחה קרובה, אין להם את הרשת התמיכה הזאת, אז הם מחפשים לגור במקום איפה שיש עוד הרבה דוברי אנגלית. אז רוב העולים שלנו דווקא בוחרים לגור במקום איפה שיש עוד עולים דוברי אנגלית. איפה יש הכי הרבה? למשל, אני יודעת שנגיד ברעננה, אז כל ה-South Africans, זה
כאילו, אין, אני מדברת מישהו, אני שומעת שהיא מסעת אפריקה, אני אומרת לה, את בטח מרעננה. זה כאילו, הם כולם די מרוכזים שם. אז מה, ניו ג'רזי לצורך העניין? אוקיי, אז אני אגיד לך, מבחינת נפש בנפש, 50% מהעולים שלנו מגיעים לשלושה יעדים, אוקיי? ירושלים, תל אביב ובית שמש. איך בית שמש? בית שמש הפכה להיות מקום שפשוט מושך אוכלוסייה דוברת אנגלית. יש שכונות חדשות של רמת בית שמש, שיש המון המון עולים שמגיעים לשם כל הזמן, וגם כן לשכונות הוותיקות מגיעים הרבה עולים, כן. יפה, מדהים, מדהים. טוב, אז מצטרפים אלינו עכשיו מקימי הקהילה בתל מון, דארן וקרלי, זוג אחד שעלה ממש לאחרונה, אביב וצבי, וברוכים הבאים, מה נשמע? שלום, אבל שמי אפי. סליחה, אפי, אוקיי, אפי. אם את רוצה להתחיל, אני ודארן באותו קהילה, והמשפחת קרולי שם מקהילה אחרת. אם עליתם בתוך, בזמן באמת לא פשוט, איך אתם מסתדרים? ברוך השם, אנחנו מסתדרים עם כל כל המשבר הזה, זה לא בעצם מה שציפינו כשהתחננו העלייה. רגע, אבל לא חשבתם שתבואו ותצטרכו להיכנס לבידוד ותבואו ותצטרכו? זה לא היה התוכנית שלנו. לא היה התוכנית. אנחנו רצינו לעלות ל-20 שנה כמעט. 10 שנה. והכינו. בזמן האחרונה, בפעם האחרונה, כל דבר בעולם שונה. אז לפני שבוע, באמת, שבוע לפני שעלינו לארץ, הם התחלו לעשות בידוד בארץ ולזכור כל משהו בארצות הברית. אנחנו מניו יורק מההתחלה, וכל העבודה שלנו סגרו, וזה היה בשבוע, באמת בשבוע שעשינו עלייה. אנחנו חושבים שאני כמעט עלייה האחרונה, או כמעט לפני שסגרו את זה. וואו. עלינו ישר לבידוד, וזה היה זמן מוזר, בגלל שלא ידענו אף אחד מודיעין באמת, רק היה לנו כמה בן דודים רחוקים, והלכנו לפייסבוק, ושאלנו שיש מקום לקנות אוכל שישלחו לבית, יש לנו, יש אפשרות לעשות דברים כזה, ואנשי מודיעין, הקהילה כאן, משהו יוצא דופן, הם הכינו את הכל בשבילנו, הם הכינו את האוכל בשבילנו, הם הבינו לנו דברים בשביל התינוקת שלנו, ממש, לפני שהכרנו אותנו, הם עשו את הכל בשבילנו. אז רגע, אז תסבירו לי, תל מונד, יש שם קהילה? או שאתם הקמתם את הקהילה? דרן הקים את הקהילה. אז דרן הקים את הקהילה שלנו. אני התחלתי את היוזמה לקבל את לקליטת עולים וקליטת משפחות חדשות בתוך הקהילה שלנו ספציפית בתל מונד. אז דרן יכול לדבר על הקהילה עצמה, ואני יכולה לדבר על היוזמה שלנו של הקליטת העולים. אז דרן, באמת איך עלה בראשך הרעיון להקים קהילה בתל מונד? כי זה בסך הכל יישוב שהוא רוב רובו ישראלים. האמת היא שהתחלנו לחפש בית. גרנו ברעננה, אני וכמה חברים, והתחלנו לחפש דירות ברעננה, ועמדנו לקנות, ממש היינו כמה ימים לפני סגירת חוזה בדירה, והתחלנו לדבר, ואמרנו, גדלנו כולנו, הקבוצה הבסיסית הגרעין, גדלנו דרום אפריקה, וגדלנו בתים, ואמרנו, אנחנו מפוגעים, צריכים לקנות פה דירות ברעננה, לא שיש לי בעיה ברעננה, עמדנו אז לקנות דירות, אמרנו, בואו אולי נחפש מקום שאפשר לבנות בית, ודיברנו, אבל תכלס, למחרת התחלתי לחפש. היה קצת מזל, והגענו פה לתל מונד, שהיה 10 דקות נסיעה מרעננה. מצאנו פסט קרקע והתחלנו להתארגן, ומהר מאוד הדינמיקה פשוט תפסה את עצמה, ולקחנו בערך 2 והגענו קבוצה של 30 משפחות, וקנינו את הקרקע ביחד, ומהר מאוד הבנו שכדי שאנחנו באמת נצליח פה צריכים למשוך עוד אנשים, התחלנו למשוך ולחפש, לקחנו כמה שנים טובות
עד שהגענו לגרעין של כ-50 משפחות. וואו. שבשלב היא הצטרפה, ולפני 10 שנים בערך באים בכנסת חדש, בבניין מתפארת, הבאנו פה רב. אמרנו כך, השלב הבא זה לפתח את המקום ולמשוך עוד משפחות צעירות, גם דובר אנגלית, גם ישראלית. דרך אגב, הקהילה שלנו, קהילה ממש, אני חושב, יש אולי לא 50%, אבל הרבה ישראלים, והכל מתנהל בעברית. וואו. כל, למרות שאנחנו קולטים פה המון עולים חדשים, הם מהר מאוד מבינים שהם הגיעו פה למדינת ישראל ולבית ישראל, והם פה דוברים, לא, מדברים בעברית, תשווים בעברית, יש גם כאילו בעברית, כלומר, באופן רשמי, הכל מתנהל בעברית, וקולטים אותם, ואפי, עם עוד כמה חבר'ה יזמו רעיון לפני 7-8 שנים, להתחיל למשוך פה צעירות, משפחות צעירות, על ידי סושיאל מדיה, פייסבוק וכו', התחיל לשווק. ניהלנו פה ארוחות בוקר בימי שישי, הם הצליחו בגדול, משכו פה 30, 40, 50 משפחות כל יום שישי. ואני נפגשתי איתם, והיינו מסבירים להם מה קורה פה וכו'. ובאמת, הצלחנו בגדול, והיום אנחנו מדברים פה הקהילה שהיא מעל 165, 170 משפחות. מדהים. משפחות, הרי המשפחות שמשלמות מחבר, לא רק מישהו שבשם הוא חבר משפחה. מדהים, מדהים. ויש לנו פה גני ילדים דתיים שפעם היו על סף סגירה, היום המועצה מוסיפה גנים דתיים. מדהים. יש ספר יסודי פה שגם הבית ספר היה על סף סגירה, והיום הבית ספר זכה לפני שנה בפרס ירושלים לחינוך, ונחשב כאחד מהבתי ספר הטובים באזור השרון, לא רק אצל הממלכתי דתי, גם בממלכתי בכלל. וואו, איזה יופי. אז רגע. לספר לכם על הפעילות שיש היום בקורונה, זה דבר מדהים מה שקורה פה. אני לא מעורב בזה אפילו ביום יום, הם מנהלים את זה, החבר'ה פה, אבל יש לי עוד מעט שכן שמגיע בשעות הקרובות, שמשפחה חדשה שנוחתת היום מארצות הברית, נכנסת לבית ממש לידי, הבית ממש לידי, ואשתי נכנסה לשם להביא קצת אוכל, והיא חזרה ואמרה לי, המקרה שם יותר מלא מהמקרה שלה בבית. יפה. מה שיש יותר בבית, הם עוד לא הגיעו, ואני עברתי הבוקר ללכת לבית כנסת, ויש כבר כיסאות בשולחן, מישהו ישיר להם בחוץ, וזה מנוהל בצורה מבצעית, פשוט מדהים. אז אני מעדיף שאפי תמשיך. אנחנו עשינו הרבה דברים ב-20 שנים האחרונות, ואני חושב שגם למצב שמית, משפחה קשה שמגיע היום מקבלת קהילה. מדהים. שאין דוגמתה בארץ. מדהים. חוץ לארץ, בארץ, בעברית עם טעם טוב, על מגש כסף, והיתרה, אני אעביר אליה, באמת, כי הם עושים עבודת... מדהים. אז אפי בואי באמת תספרי לי, אז מה בעצם המשפחה מגיעה ואת התפקיד שלך זה לדאוג להם, לעזור להם בהתחלה, או את בעצם מושכת אותם? אז למעשה הסיפור של העלייה לקהילה שלנו כבר מתחילה לפני שהם עוברים. אני בעצמי חוויתי את החוויית העלייה פעמיים בחיי. פעם ראשונה שהייתי בת 7, אני ילידת ארצות הברית להורים אמריקאים, עליתי כשהייתי בת 7 ועזבתי את הארץ בתור נערה, כשהייתי בתיכון, ועליתי פעם שנייה לפני 10 שנים, עוד שבוע אני חוגגת את יום העלייה שלי, עם משפחה אמריקאית, ילדים, כשהייתי בת 35. אז למעשה אני חוויתי את העלייה בשני היבטים, פעם בתור ילדה קטנה שלא דוברת עברית, שבאה ל... מדינה חדשה, ופעם עם משפחה אמריקאית, שצריכים להתמודד עם תרבות חדשה. אז למעשה, מה שאנחנו עושים בקהילה שלנו, המיוזמה, מתחיל לפני שעולים לארץ. כפי שהסבירו מקודם, כשמשפחה מעוניינת לעלות לארץ, הם לא בדיוק יודעים לאן לעבור. הם צריכים למצוא קהילה שמתאימה להם. או מבחינה כלכלית, או מבחינה דתית. אנחנו בתל מונד, קהילה מאוד מאוד, אנחנו מעורבים. ילידי הארץ, לא ילידי הארץ. אשכנזים ומזרחים. כל הרצף של הדתי שאת יכולה לחשוב עליו. למרות שאנחנו מזדהים בתור דתיים לאומיים,
אבל אנחנו קהילה מאוד מחבקת ופתוחה, והרבה לא מכירים אותנו, גם בכלל לא מכירים אותנו, אז דרך נפש בנפש באים עלינו הרבה, מתקשרים, מתייעצים, איזה סוג קהילה זה, מה זה תל מונד, איפה אתם, אנחנו רוצים עיר, לא רוצים עיר, רוצים מושב, יישוב, מה קורה עם הבתי ספר, אנחנו מזמינים אותם להתייעץ עם מנהלי בית הספר, להתייעץ עם הורים, עם ילדים באותו הגיל, ובדרך כלל באים לפה לפני שעולים כדי לחוות את הקהילה שלנו, לחוות את תל מונד, ואז מחליטים לאן לעבור. בדרך כלל, אחרי הביקור שלהם, כן מחליטים לעבור לתל מונד. כן, נראה לי שמי שמגיע אלייך, אפי, את יודעת, שכנע אותו יופי יופי. אני רוצה לשכנע את אלה שבאמת זה מתאים להם, הם יכולים להחליט בעצמם, אני פשוט מעבירה את העובדות. צודקת, צודקת. ובמקרה אנחנו קהילה ויישוב ממש מדהים, וכפי שדרן סיפר לך מקודם, בזמן האחרון אנחנו, בדרך כלל יש לנו איזושהי תהליך, פרויקט, שקולטים עולים חדשים. כן. היום בעידן הקורונה זה הרבה יותר מאתגר, כי המשפחות צריכות להיכנס לבידוד לשבועיים. אז תארי לך שיש משפחה חדשה, לא מדברים אנגלית, עברית, סליחה. כן. לא יודעים איך לעשות הזמנה בשופרסל, באים רק עם המזוודות שלהם, המיכל עם כל הדברים שלהם באים רק איזה חודש, חודשיים אחריהם, ובאים לתוך בית כמעט וריק. וואו. זו חוויה מאוד, ועוד הם צריכים להיקלט לתרבות הישראלית. וכפי שדרן הזכיר, אז אנחנו באמת יצרנו איזה מין פרויקט שיש משפחות, מין משפחות אומנות כאלה, שמאמצים את המשפחה העולים החדשה, מכינים את הבית לפני שהם באים, שיש שם אוכל, ריהוט, הם צריכים מזרנים, כלי בית, כל מה שהם צריכים. מדהים. ככה שהם באמת באים לתוך הבידול, לתוך המדינה החדשה, יהיה להם חוויה מרגישים, קצת כן. יותר קלה. בטח, מרגישים את החום הישראלי הזה שדואגים להם, והם ישר מרגישים את הקהילה, זה מדהים. חברים, תודה רבה, שיהיה בהצלחה, שתמשיכו לקלוט עוד הרבה משפחות, ותמשיכו לשמח אותם, ישר כוח גדול. באמת, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה שהיית אצלי. בשמחה. מי ייתן ותמשיך לעזור לעוד הרבה משפחות למצוא את הבית שמתאים להם. באמת, כל הכבוד לנפש בנפש. ואנחנו נעשה הפסקה קצרה כך חוזרים. חזרתם אלינו, איזה כיף, אם חוזרים הביתה, התוכנית שמנסה להסביר לכם, להראות לכם איפה כדאי לגור, איזה קהילה לבחור, איך עושים את כל הדברים האלה, שלא תפחדו, אנחנו כאן איתכם, יד ביד רוצים לעזור לכם. ועכשיו אנחנו ממשיכים ככה עם עידו אנילביץ' מחברת אבני דרך, על כל מיני מקומות לגור, ודווקא הפעם אנחנו רוצים לדבר איתו, אולי אתה תגיד, איזה יישוב אתה ממליץ היום? היום הייתי מדבר איתכם על בית אל. אוקיי. אני חושב, אנחנו בדיוק יוצאים עכשיו מתשעה באב. ואנחנו כולם לכל אורך שנות הגלות, וגם היום משתוקקים לירושלים, ואוהבים את ירושלים, ורוצים לגור בירושלים. אבל מה לעשות שירושלים היום של 2020 בישראל היא טיפה יקרה. טיפה זה מילה עדינה. בדיוק, נכון. מאוד עדינה. הייתי מאוד מאוד עדין. ממש. לכן אני רוצה לדבר על בית אל, בצורה של אנשים שבעצם נורא נורא רוצים לגור בסובב ירושלים, וליהנות מכל מה שהיא מציעה, אם זה הכותל והאזורים כמובן הקדושים, כמובן אנשים שעובדים בירושלים, לומדים בירושלים. אז המסר שלי הוא אחד, אתם לא צריכים לוותר על ירושלים. אתם לא צריכים לוותר על ירושלים, אתם יכולים לעבור לבית אל, לשכונה החדשה של אבני דרך בבית אל, ולנות מדירות מאוד מאוד מרווחות, בלי לוותר על כל הדברים שאתם אוהבים ורגילים לקבל אותם בירושלים. מה המרחק בין... 25 דקות. 25 דקות מרחק של נסיעה. לא בפקקים. לא בפקקים כמובן. כן. ואתם יכולים באמת ליהנות מיישוב מאוד מאוד פסטורלי, קהילתי, עירוני. אגב, יישוב עתיק מעל 40 שנה עם כל הפסיליטיז והגנים ועד בית הספר וישיבות גבוהות וכל מה שצריך, קופות חולים כמובן. ואני אומר שוב, אין פה שום פשרה. שום פשרה. אפשר להמשיך עם העוגן בירושלים ולגור בבית אל.
אז מה עם קהילה בבית אל? איזה קהילה יש בבית אל? הקהילות בבית אל הן מאוד מגוונות. כלומר, אנחנו מדברים עכשיו על קהלים של עולים חדשים, יש שם בית אל צבא לאורך השנים, קהלים של צרפתים ואנגלוסקסים וצפון אמריקה, הם נקלטו לאורך השנים, לא באיזה עליות גדולות ומסיביות, אבל נמצאים שם, נמצאים שם בגדול, ובית אל מוכנה לקלוט עלייה. היא מוכנה לזה, היא נורא משתוקקת לזה, זה קהלים מאוד איכותיים, מאוד טובים, שרק מסייעים לה בעצם למצב את עצמה כמועצה מאוד חזקה. ומה זה השכונה החדשה? השכונה החדשה, תראה, אחרי 15 שנה של כיפאון, שלא הייתה בנייה בכלל בבית אל, אבני דרך הרים את הכפפה, היא בונה שם היום שכונה חדשה, מעל 300 יחידות דיור. גם זיהינו את הצורך של אנשים, בייחוד מירושלים, דיברת על זה קודם, ועוטף ירושלים, לדירות גדולות. היום זוג או משפחה. בדיוק, משפחה של... הדירות תמיד נורא נורא קטנות. בדיוק, בירושלים נכון. הדירות, אגב, הקבלנים היום נוהגים לבנות דירות קטנות. בירושלים הדירות, ההיצע שיש שם היום, הן דירות לא גדולות, וגם כמובן יקרות. מי שרוצה דירה גדולה, צריך להתמשכן עד הודעה חדשה. לכן באמת זיהינו את הצורך הזה, והדירות הן בבית אל הן מאוד מרווחות, שהן מתאימות לזוגות צעירים וזוגות מרובי ילדים. גם לזוגות באמת... מרובי ילדים? בוודאי, בוודאי, דירות מאוד מאוד גדולות. גם דירות של 5-6 חדרים ומעלה, פנטהאוז עם דירות גן והכל. כל משפחה יכולה למצוא שם את מה שהיא צריכה. וואו, מדהים, זה yeah. נשמע... אבל אתה אומר שזה פרויקט, זאת אומרת שהוא עוד לא גמור. הוא עוד לא גמור, אבל הוא בבנייה ממש מועצת, האכלוס הוא מתקרב, הוא באזור השנה וחצי. ובאמת, מי שהיום בא ויבקר בבית אל, פשוט הדבר הראשון שרואים זה את הבניינים, ואני יודע מהמון בית אלניקים מקומיים שבאים אלינו למשרד המחירות ואומרים שהם מאוד מתרגשים. כי המון זמן לא הייתה בנייה בבית אל, וזו פעם ראשונה שבונים בצורה מסיבית, בונים בניינים ממש, שנראים בצורה ממש, ממש מדהימה, וזה מרגש. אבל אתם עושים מעבר, אתם לא רק בונים, אלא אתם גם מתחברים לפעילות הקהילתית בבית אל, נכון? נכון. לספר על הפרויקט נכון, הזה. נכון, עשינו בדיוק עכשיו פעילות קהילתית מאוד מאוד יפה, מאוד יצירתית. יזמנו אמנות גרפיטי על מגדל מים שהוא סמוך לפרויקט שלנו. הבאנו בעצם צעירים ותנועות נוער מתוך בית אל, כדי שהם באמת ישקפו שם את הערכים שהם משקפים את תנועות הנוער ואת כל הפעילות שהם בעצם עושים שם. וזה יצא ממש משפה, שם מיצג של אומנות רחוב, בהתאם לרוח של היישוב, לרוח התורנית שלו, בשביל לבטא באמת את הערכים שהנוער מושתת עליהם, ובאמת ממשיך איתם מעלה. יפה, אני רואה כאן כל מיני צילומים, איזה יופי, ממש כן, יפה. כן, זה יצא מדהים, יצא מדהים, המון, המון מהתושבים עולים, מה שנקרא, לרגל, בשביל ליהנות מהדבר הזה, צריך להבין, זה המגדל מים שומם, אפור ואפורי, ובאמת הפיחו בו חיים, בצורה הכי משמעותית. מדהים, מדהים. יש הענות, אנשים בכל זאת כן רוצים לחפש מקום חדש, או שהכל כזה קצת נעצר? שום דבר לא נעצר. תראי, בסוף אנחנו באמת חיים את הקורונה, אבל אנשים כבר הפנימו שהקורונה איתנו, וכנראה תישאר איתנו גם לטווח הקרוב וקצת רחוק, וזה לא עוצר אותה. אנחנו רואים בשוליים אנשים שאולי יותר מתמהמהים, אבל בסופו של הדבר, אם אנחנו גם מדברים על בית אל, הם רואים את הבניינים שקמים והולכים וקורמים אור וגידים, והם פשוט לא מחכים. כבינים שהקורונה איתנו, אז הם באים עם המסכות והכל, ואנחנו גם מוצאים להם את הפתרונות הכלכליים, באמת לתקופות כאלה של היוודאות. מדהים. טוב, בואו ננסה, אולי אנחנו נצליח שוב לדבר עם ג'וזף. הצלחנו להתחבר אליו, ג'וזף. תספר לנו לקט ישראל, מה זה בעצם? לקט ישראל, בואו נגיד, יש לפני קורונה ויש עכשיו. בדרך כלל, לקט ישראל הוא ארגון להצלת מזון. אנחנו עובדים עם הצבא, עם חברות קייטרינג, עם מלונות, עם מסעדות, להציל את המזון שנשאר. יש לנו גם פרויקט הכי גדול שלנו, זה עבודה שאנחנו עושים עם חקלאים, עם קיבוצים, עם מושבים, להציל את הפירות והירקות של כל מיני סיבות. הם לא יכולים לקטוף או לשווק. וכל זה אנחנו לוקחים ליותר מ-200 ארגוני צדקה בכל רחבי הארץ, יהודים ולא יהודים, בשביל לעזור למי שצריך. וואו, מדהים. כמה משפחות בעצם נעזרות על ידכם היום? אז אנחנו מדברים על בני אדם, בסביבות 200,000 איש. וואו. כל שבוע מקבלים סיוע. מדהים. אז מה בעצם מניע מישהו להתנדב בלקט ישראל? אז אני, בגלל שהקמתי את זה, אז זה התינוק שלי, בוא נגיד, הבייבי שלי. אבל אנשים, בדרך כלל, עוד פעם, בדרך כלל יש לנו יותר מ-1,000 מתנדבים בשבוע, שבאים להתנדב אצלנו, או במרלוג שלנו,
בשביל לארוז את הפירות וירקות ולבדוק שהם במצב טוב. יש לנו גם מתנדבים שאוספים מזון לכל מיני נקודות. עוד פעם, לצערי, בימים האלו הכל השתנה, ואנחנו מכניסים אולי 100 מתנדבים בשבוע שלנו. זה מאוד מאוד קשה, כי הביקוש הוא רב להתנדב, אבל אין לנו היכולת כרגע בגלל ענייני בריאות. ברור. אז איך בעצם, אם כן רוצים אבל לעזור, איך אנחנו יכולים? אז יש כמה דרכים. אחד, זה כן, יש התנדבות, ואנחנו מקווים שזה יותר אנשים יכולים לבוא בזמן הקרוב. שתיים, לאתר לנו מקומות, אם שומעים על חקלאים, על חברות קייטרינג שנשאר להם מזון, אז תהיו בקשר עם הארגון. ושלוש, וכרגע אני שונא להגיד את זה כל פעם, אבל יש לנו הזדמנויות לוגיסטיות רבות, עכשיו במיוחד אצל החקלאים, ואנחנו צריכים את הדלק, זאת אומרת, הכסף, בשביל להביא עוד כותבים ולהביא מסעיות, ולהביא עוד עובדים בשביל לעשות את כל העבודה הזאת. אז אשמח לתשומות. אני אוסיף עוד משהו. כן, כן. יש לנו תוכנית חדש באתר ג'ייגיב, שאנחנו עושים משהו מאוד מיוחד לנו. אנחנו קונים בקניות מרוכזות ממסעדות בכל רחבי הארץ, בגלל שהכמות שאנחנו מצילים מהצבא, ממלונות, מחברות קייטרינג, ירדו דרסטי, בגלל עוד פעם לצערי הקורונה, אז אנחנו קונים ממסעדות שסובלים במחירים טובים, שהם נהנים ואנחנו נהנים, ואנחנו מעבירים את כל זה ל-200 מסעדות בכל רחבי הארץ. וואו. זה דרך לעזור למסעדות שסובלים, לעזור ללקט ולעזור לנזקקים באותו זמן. מדהים, ג'וזף, באמת, כל הכבוד, איזה פרויקט מדהים. בטח שהתחלת, לא ציפית שזה יהיה כזה דבר עצום וגדול. ב-100% שלא ציפיתי. הרעיון שלי היה 3 חודשים לבנות משהו קטן, לעזור באזור השרון, אבל ראיתי מהר את התגובות של החברות קייטרינג, ששם התחלנו עם אירועים בערב, איזה שמחה היה למלצרים ספציפית, שבדרך כלל הם זרקו את האוכל. וואו. ובמדינת ישראל, כל כך הרבה אנשים עבדו כמלצרים בגני אירועים, נכון. וכולם מבינים את זה טוב טוב. נכון. איזה כיף זה לא לזרוק ולתת לזה לנזקקים. וגם הקייטרינג עצמם אף פעם לא אמרו לי איזה הטבת מס אני יכול לקבל, מה הסיכון שלי. יש לכם טופס. בחרלה, רק איך אפשר לעזור. מדהים. זה הייתה התמודות. מדהים, מדהים. ג'וזף, יישר כוח גדול, אתה עושה דבר מדהים. באמת, כל רבה. הכבוד. תודה רבה, וניפגש בשכונה ברעננה. אשמח. תודה רבה. ותודה גם לכם, אנחנו סיימנו עוד תוכנית, ניפגש בעזרת השם בתוכנית הבאה, בתוכנית של חוזרים הביתה, שיהיה לכם המשך יום מענה, ובואו הביתה.